לפני שנראה טבלה מעניינת, קס תפשין פי ג' נראה גימטריה מעניינת. אם כן, ישראל 541, העם לבדד ישכון 541, האותיות הסופיות של האותיות חנוכה, כמובן זה תף, נון, וו, כף, אי, עם אי למעשה, כן? שהם האותיות תף, נון, וו, אי, אי אפשר לכתוב גם עם א', גם עם אי וגם עם י', אבל אנחנו קובעים פה עם אי, ומגיע גם ל-501. כן, הרעיון שמובל זה הקודש, והרעיון הוא שהבניין של חנוכה, כמובן, הניסחון של החשמונאים והסלמי סכנה נוראה של עיבוד שם ישראל. כן, וידוע גם בספרים שהסיפור של המלאך שפגע ביעקב, הוא גם פגע בחנוכה, כן, ידוע בהוד. בכף רגל השמאלי, טוב, בכל עוד. ישראל קיבל על זה את השם ישראל, וישראל מלוקים, כן? ישראל מלוקים ואחד. פשוט לא יאומן, אז רואים שהסוף באמת של חנוכה, מה שהביא זה עוד פעם בניין ישראל, שזה להיות שרי כל, להיות ישר עם כל, ולשיר הכל, כלומר, שקוראים מההתחלה מישר, מהיהוד, אבל שקוראים הפוך זה לא ישר, רואים מה קורה לו, לא, לא. שמאלנים שולחים מהשמאל. בכל זאת, המעניין הוא שרואים פה קשר מעניין לחנוכה. עכשיו, למה הבאתי את הפסוק העם לבדד ישכון גימטריה? בגלל שזה הפסוק שנראה עכשיו במרכז הטבלה, עם לבדד ישכון, ובגויים לא התחשב. וידוע המפורסם שיצחק רבין אמר, לא עוד עם לבדד ישכון. נו, מה קורה? שלא עם לבדד ישכון. אז הסבר נפלא יש על הפסוק הזה. אין עם לבדד ישכון, שעם ישראל יכירו שעם מיוחד, יש להם תורה מיוחדת, הם שונים מכל העמים, ובגויים לא התחשב, לא צריך להתחשב, מה אמר דונלד טראמפ, מה אומר ביידן, מה אומר זה, מה אומר זה, כן, נו, רואים היום, כן? אוי אוי אוי, בן גביר, אוי אוי אוי, איך זה מרגיז את ביידן ואת האחרים שונאי ישראל, לא, זה הצעה, שעם ישראל רוצה להיות כמו הגויים, להתנהג באותו דבר, לקחת את התרבות שלהם, את המנהיגים שלהם, את הדמוקרטיה שלהם, לא, לא פלא, צריך להתחשב מה אדון ביידן אומר, מה אדון בנסור אומר, כן? לא, זה המצב. אבל שעם ישראל יכיר שעם לבדד, צריך להתחשב. עם ישראל המיוחד, עם השם, יש לו תורה מיוחדת, יש לו דרכים מיוחדים, והוא צריך להתנהג לפניהם. אם כן, גימטריה מעניינת, וניגש עכשיו לטבלה, גם שהיא מאוד מעניינת. אם כן, יש לכם פה מפגש מעניין של קס תפשין פי ג', שזה מינימלי שני בתורה, כן? מה יש אחד לפני זה? אבל המעניין זה, מופיע פה פגישה הכי טובה בתורה עם מילה בתשובה. בתשובה, אתם פה באדום, זה מינימלי בכל התורה. כלומר, יש מפגש מעניין של קס תפשין פי ג', שונה של קס, אמרנו שזה מוצאי השביעית, ראה למשיח, שנה של יובד, לפי רבי יהודה, שאומר שהשמיטה והאבל, את השנה, כן, סוד החשמל מצביע, רבי קוטיאל, פיש, וכל מעניין שמופיע פה, המפגש הכי טוב של קס, סתיו של פגעים בתשובה, ומעניין שמופיע פה כמה פעמים חנוכה, לא פעם, חנוכה פעם אחת, אבל המעניין שמופיע משיח, כמה פעמים משיח, בירוק, משיח עוד פעם באדום, ומשיח עוד פעם בסגול. מה שצריך זה אמונה, ואז הולכים לגאולה. מעניין בעיתה, אולי זה מרמז על גאולה בעיתה. וכל הפילי פלאים, כפי שאמרנו, שבמרכז, בפסוק הזה שמופיע פה, אין עם לבד הישכון ובגויים להתחשב, זה היסוד של עם ישראל, לדעת שעם לבדד ישכון,
ולא צריך להתחשב מהגויים, אבל מה נעשה? שלא הולכים בדרך התורה, רוצים להיות דמוקרטים, דמוקרטיה זה גימטיה שטן, נו, אז ודאי, צריך להתחשב מה אומרים אדוני הארץ, הביידן, אחרים, כן? נו. ייתן השם ונזכה מעט לעשות תשובה לקראת חנוכה הזה, נחזק את האמונה בתורה, ואז באמת עם ישראל ים לבידי לשכון, ורק כמו שבחנוכה ישראל יבנו, שאז המלאך קרא לו ישראל, כן, שהוא שרר עם כל, מקווה שככה יהיה גם עכשיו, ואומן שהצופי תיבות של מילוי, כלומר זה לא סתם, גימטי המילוי, כן, זה המהות השלמה שלה, המהות השלמה של חכה להראות שעם ישראל הוא מיוחד, כן, השמן, עם ישראל מליג בשמן, שמן לא מתערב עם מים, כן, לא מתערב עם נוזלים אחרים, ככה צריכים את עם ישראל לבדד ישכון, וזה החזק לחנוכה, כן, טבלה מעניינת, שהפסוק בה אין למבדד ישכון, ייתן השם ונעשה תשובה, יבוא לנו משה אליהו, יחד עם השיח ביחד, ובאמת נעשה לגאולה שלמה, במהרה, ואמנו, אמן.